חשבתי שסיימתי, שאני אחרי הכל, שהכאב באזור האסון השתפר לאט, אבל אף אחד לא הכין אותי לזה. איך אני אשרוד את זה? מה את מדברת? מה יש לך? צריכה לשירותים. נו, אז מה הבעיה? כנסי לפיפי, קצר ולעניין. זה לא פיפי. אחד האתגרים הראשונים במחלקת יולדות, מעבר לקימה הראשונה מהמיטה, האכלה הראשונה, הלילה הלבן, הוא היציאה הראשונה, או בשפה תקנית יותר, הצאייה הראשונה אחרי הלידה. בחודשים האחרונים, כל עברי הבטן שלנו היו לחוצים לאחור, למעלה, למטה, בשל המקום הגדול שתפס שק ההיריון. לאחר שהמסע הגדול שהיה לנו בתוך הבטן לפתע התרוקן בלידה, שרירי הבטן ורקמות החיבור התומכות באיברים הפנימיים, ובכללן המעיים והרקטום, זקוקים לזמן על מנת להתארגן מחדש על האורך המתאים לתמיכה שהם נותנים או מקבלים באזור האגן. וכשהיא תרגיש שיש לה צאייה, יכולה להתפתח לנו פה בעיה. מהשנים בהן אני משקמת נשים אחרי לידה, הגיעו אליי לא מעט נשים שיציאות הפכו להיות מקור לסטרס וכאב בעקבות טכניקה לקויה שהן פיתחו מהפחד להתרוקן ולהכאיב לעצמן באזור. כשחיפשתי בספרות הרפואית מהן ההמלצות מבוססות המדע שיש להציע לנשים עם קושי בצאייה הראשונה אחרי לידה, מצאתי, ובכן, כלום. אין התייחסות מיוחדת בספרות לנשים אחרי לידה המתקשות בצאיות. מחקרי רוחב ואורך על הסימפטומים שנשים מפתחות ב6 חודשים אחרי הלידה, כשבכללן עצירות וכאבים, כאלה יש בשפע. אז למה לא לתת התייחסות לנושא כבר מהיום הראשון? בשביל זה אני פה. מה שאני הולכת לתת לכם בסרטון הזה ובסרטון הבא, זה מידע חשוב, כי ידע זה כוח. בסרטון הזה אסביר כיצד מנגנון הצאייה שלנו עובד. אחרי שנבין את זה, נעבור בסרטון הבא לטיפים מעשיים להתרוקנות הראשונה. מערכת העיכול מתחילה בפה ובוושת, וממשיכה כצינור אחד ארוך עד פי הטבעת. הפעלה של אזור הוושת, כמו בבליעת מזון, מעוררת רפלקס המעודד את תנועת המעיים. זאת הסיבה לכך שהרבה אנשים נעלמים לשירותים אחרי ארוחת צהריים. מה זה? איפה כולם? דווקא כשצריך לפנות מהשולחן. מרגישה שיש לך קושי בצאייה? נסי לתזמן ישיבה בשירותים אחרי ארוחה. מהצד השני של מערכת העיכול נמצאת החלחולת, או בלועזית, רקטום. הרקטום הוא איבר אגירה, ואליו מגיעה הצואה בסיום המסע שלה במעי. אם חשנו צורך לצאייה, כלומר יש צואה בתוך הרקטום, אבל התעכבנו מסיבות שונות, או התאפקנו באופן יזום, אחרי פרק זמן של כ-20 דקות, הרקטום מתכווץ כדי להסיע את הצואה, אבל הוא דוחף אותה חזרה למעלה, אל המעי הגס, שם אנחנו כבר לא מרגישות אותה. אבל האירוח הזה במעי הגס הוא לא בא בחינם. המעי ממשיך לספוג נוזלים מהצואה שלנו ולייבש אותה. התאפקת פעם, התאפקת פעמיים, כנראה שזה לא יהיה נורא, אבל אם את מתאפקת באופן קבוע, הצואה שתגיע אל הרקטום בסופו של דבר עלולה להיות קשה, לשרוט את פי הטבעת ולגרום לך לכאבים מיותרים. מרגישה שיש לך צורך לצאייה והתינוק שלך צורח? הילדים שלך עודפים אחרייך לשירותים? גם ככה עוד 20 שנה הם ישבו על שפת הפסיכולוג ויאשימו אותך בכל הבעיות שיש להם בחיים. כשיש לך תחושת צורך, שימי הכל בצד ולכי לשירותים. חכי, מיד מגיע הסרטון הבא, בוא ניתן טיפים מעשיים להתרוקנות הראשונה אחרי הלידה. אל תלכי לשום מקום. אלא אם כן זה לשירותים, ואז זה לגמרי בסדר.